שלום לכולן, שלום לכולם, ברוכות הבאות לעיניים על עזה. כמעט נדמה שכבר אין מילים לפתוח בהן את המפגשים שלנו, נוכח האלימות המחרידה שממשיכה לעצב את חיינו בישראל, על מופעיה השונים ועל עוצמתה ההולכת וגוברת. המפגש הראשון שלנו השבוע עם דוקטור אמיר פחורי מוקדש לפרדיגמת ההכרעה, תפיסה הכרוכה בהשמדה, גירוש או שליטה באוכלוסייה הנתפסת כאיום ביטחוני. זהו הניסוח שאמיר הציע במאמר שכתב יחד עם אירון רפפורט ופורסם לאחרונה בשיחה מקומית. פרדיגמת ההכרעה, הם אומרים, מבוססת על הרעיון שלפיו אין פתרון מדיני אלא רק פתרון צבאי. ושוב, אם להשתמש במילותיהם, מה שלא מושג באמצעות כוח, יושג באמצעות כוח רב יותר. אולי משום כך נדמה כמעט שאין מילים. היגיון ההכרעה ההולך ומתרחב מחלחל כיום כמעט לכל היבט של החיים שלנו. אמיר פחורי הוא סוציולוג ומשפטן, ועמית פולונסקי במכון ון ליר בירושלים. אנחנו שמחות מאוד לארח אותו כאן איתנו היום. הוא ישוחח איתנו על דוקטרינת פרדיגמת ההכרעה, ועל האופן שבו היא מעצבת את ההווה הפוליטי והחברתי שלנו, גם על גבולותיה והאפשרות של קריסתה. אז תודה רבה לך אמיר שאתה כאן איתנו היום, ואנחנו שמחות לשמוע ממך. שוב תודה על ההזמנה, ואני שמח שזה הצליח לנו בסוף, היו כמה ניסיונות. אני גם רוצה להביע הערכה גדולה על המיזם הזה, וכל הכבוד לכם, ואני מקווה שזה ימשיך בעיניים על עזה, במיוחד בימים אלה. וטוב להקדים ולומר, אני כן מדבר על פרדיגמות ועל מטה פרדיגמות ורעיונות גדולים, אבל בסוף ובהתחלה יש אנשים שעדיין סובלים בעזה מהרעבה היומיומית, יש עדיין פוליטיקאים שמתפארים בזה שהם לא אה, מכניסים 200 או 300 משאיות של מה שהם קוראים לו סיוע הומניטרי, במקום האלפים שצריכים, ואנחנו מדברים על אוכלוסייה של קצת יותר משני מיליון איש. קשה לחשוב על מקום שמתקיים בו עוולות כל כך גדולות, עוולות כל כך גדולות יומיומיות. אז אני שמח שיש אנשים שמצפונם החי מוביל אותם לפעילות אקטיביסטית כל כך חשובה. תבורכו על זה. כפי שליאור התחילה, אני מדבר על, כתבתי מאמר עם חברי ושותפי היקר מרון רפפורט על, אה, על זה שנתניהו כאן מאבד בשנים האחרונות לא רק פרדיגמה ביטחונית אחת, אלא שתיים. את הראשונה אני חושב שיצא לכם כבר לשמוע עליה, אם אתם בתוך התחום הזה, של ניהול הסכסוך. הוא ידוע היה אפילו קצת בתקופה שלפני ה-7 לאוקטובר בצמצום הסכסוך, ואפילו הפרדיגמה הזאת שגשגה וצמחה והייתה מזוהה עם הרבה אינטלקטואלים, ובטח עם המחשבה המדינית והביטחונית בישראל. אני לוקח מהמסמך, וזו הזדמנות גם לצטט מהמסמך המצוין הזה, שיצא לי לקחת חלק בכתיבתו, ממסמך היום שעכשיו, שכתבו בפורום לחשיבה האזורית בוון ליר, איך שם הגדרנו את תזת ניהול הסכסוך, והיא הוגדרה ככה, כדי להיות מדויק ובגלל שזמני קצר מאוד. היא הקונספציה הישראלית המרכזית מאז קריסת אוסלו, שאפשר להימנע מהסדר מדיני עם הפלסטינים, להמשיך בכיבוש זוחל, לשמר סטטוס קוו חלקי, להפעיל אלימות צבאית מוגבלת מדי פעם ולנהל הסכמות עקיפות מתחת לשולחן, וכל זאת מבלי לשלם מחיר אסטרטגי כבד. זו הייתה הקונספציה עד ה-7 לאוקטובר. מאז, אני חושב שזה מקובל על כל הפרשנים, המומחים, שמאז היא השתנתה. מה בדיוק השינוי הזה, והאם זה rupture או אבולוציה, יש דיון על זה, האם זה משהו חדש או more of the same. הטענה שלי ושל מרון, ואתם כמובן מוזמנים לקרוא את המאמר הזה שאנחנו מדברים, מנסים לפרט בו לפחות את התזה הזאת, בהיעדר פרספקטיבה היסטורית כמובן. ניהול הסכסוך הוא האמונה שאפשר להחזיק את הפלסטינים במצב של פיצול, חולשה ותלות, בלי שלום, בלי ריבונות פלסטינית, בלי הכרעה מלאה, באמצעות של שילוב של הפרד ומשול, עליונות צבאית, טכנולוגיה, הסכמות עקיפות, נורמליזציה אזורית, עוקפת פלסטינים, והסטת תשומת לב לאיום האיראני. אבל זו כמובן, כפי שאנחנו כותבים שם, ושוב אתם מוזמנים לקרוא את המאמר המרשים והמפורט שלקחו חלק בו המון חוקרים וחוקרות מובילים בתחום, זה לא היה חוץ מאשליה. זה פרדיגמת ניהול הסכסוך. הדמיון הפוליטי
אולי במטה פרדיגמה שמכונן את ניהול הסכסוך הוא של האחדה והיררכיה. אם הדמיון הפוליטי באוסלו היה של הפרדה והיררכיה, לא הפרדה וסימטריה. הפרדה וסימטריה יכולה להוביל לשתי מדינות לאום, וזה, אני אומר את זה לא בלי המון פרובלמטיקה סביב זה. הפרדיגמה של ניהול הסכסוך, אם יצא לכם לקרוא את תוכנית המאה של טראמפ, די ידוע שמי שכתב אותה הם לא בדיוק אמריקאים, אלא ישראלים, היא של האחדה והיררכיה. האחדה זה אומר שכל השטח מסוכסך בין הים לנהר נמצא תחת אותו ריבון, אבל לא מתקיים בו שוויון, לא במישור הפורמלי, בטח לא במישור המעשי. אז זה האחדה והיררכיה. הטענה היא, שוב, שאחרי ה-7 באוקטובר אנחנו מתקדמים בצעדי ענק לכיוון אימוץ תוכנית ההכרעה. זה לא אומר שזה יציב, זה לא אומר שאין בזה, שזה נקי, בכל זאת אין לנו פרספקטיבה היסטורית, אבל יש מספיק סימנים ועדויות שאנחנו הולכים לשם, ויש לזה המון ביטויים בשיח הציבורי. הביטוי הכי ידוע של זה כמובן זה הניצחון המוחלט. מה זה אומר? זה אומר במובנים עמוקים יותר, שאם ניהול הסכסוך וגם תזת ההפרדה והסימטריה שלפניה, אני intentionally, אני במכוון לא אומר שלום, כאילו זה לא התזה של אוסלו, זה היא של הפרדה והיררכיה, ואולי לפעמים מדברים על הפרדה עם סימטריה, אבל לא באמת שלום, ובטח לא פיוס. אני תכף אעסוק בפיוס הזה. אבל אם בכל התזות האלה, עד תזות ההכרעה, היה מובן שיש שזירה בין הגופים הלאומיים בתוך המולדת, אוקיי? בגלל שהם מקיימים את היחסים הכי צפופים מהיחסים הכי צפופים בין שני לאומים, בטח לאומים מסוכסכים בעולם, בתוך יחידה גיאופוליטית אחת. זו הייתה ההנחה, שיש זירה. אם אתם זוכרים את האמירה המעוררת המחלוקת של מתן כהנא על הכפתור האדום, לו היה לי כפתור אדום, הייתי לוחץ אותו. אני לא מצטט באופן מדויק, אבל בגלל שאין לי, אני חייב לצעוד לכיוון של סוג של הסדר מדיני ואפילו פיוס עם הפלסטינים. מה המטה מתוך זה? אני לא יכול להתיר את השזירה בין הלאומים, בין שני הגופים הלאומיים. תזת ההכרעה היא הפעם הראשונה שהיא לא מקבלת את הנחת המוצא הזאת ואומרת לא, אני כן יכולה להתיר את השזירה בין שני הגופים הלאומיים, והתרתם אומרת שאני לא מקבל את הקיום הפיזי שלהם, לא שאני לא מקבלת את הקיום הפוליטי שלהם, או אני לא מקבלת פשוט את הקיום הפיזי שלהם, ובגלל זה אני צריך לפעול כדי לעיין כל אפשרות לקיום קבוצתי של הפלסטינים. זה מה שנעשה ברצועת עזה. זה לא צריך להיות חוקר דגול כדי לדעת, זה פשוט צריך להטות אוזן ולשמוע את הפוליטיקאים שבאמת מספקים לנו את כל העדויות. עד שלפעמים פרשנות היא, פשוט צריך להביא את הדברים מפי אומרם. אני לא מקבל את הקיום הפיזי שלהם, ואני צריך לפעול כדי לשים קץ לקיום הפיזי שלהם. בצל זה אפשר להבין את כמעט קתרזיס, אם לא קתרזיס מלא, שטראמפ הציע לסלק, הגיע מרצון, לסלק את הפלסטינים מרצועת עזה. אותה פרדיגמה עוברת עכשיו לגדה המערבית, והסימנים עולים וגוברים ששם כבר לא מחפשים סיפוח שטח C, לא מחפשים בטח ניהול הסכסוך, מחפשים להקריס את הרשות הפלסטינית, בין השאר על ידי הקפאת כמעט 13 מיליארד שקלים, והובלה לקריסת המערכות שם, טיהורים אתניים, שאפילו המיינסטרים הישראלי, כמו רונן בן ישי בוויינט, כבר קורא לזה טיהור אתני בגדה המערבית, שלא לומר גם חלקים אחרים בשמאל הציוני ובשמאל היהודי, ובטח בכל העולם. היציאה למלחמה בלבנון הייתה במפורש העתקה של אותו היגיון של עזזציה, בוא נגיד של דרום לבנון, ומי שעוקב שם רואה שאותו היגיון אסטרטגי שמתחתו היגיון מדיני, ובמטה שלו דמיון פוליטי של מחיקה מתקיים שם. אני רוצה לתת סימנים
בזמן שנשאר לי באותה פרדיגמה של הכרעה, ולהגיד, ולא לשכוח לטעון שהיא נתקלת בקיר עכשיו, ואפשר לראות גם סימנים, אפילו אם התחלתיים, בתוך המיינסטרים הישראלי, על זה במיוחד במקרה, במלחמה המתקיימת עכשיו, ברמות שונות של לחימה עם איראן, שזה כנראה לא בדיוק עובד. אם לא יהיה לי זמן, אתם שוב מוזמנים לקרוא את המאמר ולראות מה הסימנים שאנחנו נותנים בזה, שיש תחושה שלא עובד. אבל, אמיר, כבר כמעט אין זמן, אז אולי אוקיי, באמת תסכם יש לי ונעבור דקה או לדיון. שאפשר בתוך יש לך השאלות? דקה, בוא דקה, דקה ואז נמשיך. התפיסה הזאת בנויה על ביטחון, על תפיסה של ביטחון של קבע, היא רואה בכל יכולות כוונות, בכל יכולות צבאיות כוונות, הווה אומר אין יסוד נפשי, אין כוונות, איפה שיש יכולת צבאית, זה נקרא כאיום מיידי, בלי קשר ליסוד הנפשי הקולקטיבי של הקבוצה האחרת. אין כמעט שום ריגרד לחוק בינלאומי, ששר הביטחון ממסגר את מטרות המלחמה בלבנון, מטרות המלחמה הם פשע מלחמה. שהוא אומר שהמטרה היא למחוק את כל הכפרים, כבר הוא מבין, זה לא היה בישראל לפני. זה לא היה לפני. בלי להיכנס עכשיו מאום שמום להג שמג, אולי בהזדמנות אחרת. אבל זה לא היה, שמטרת המלחמה היא פשע המלחמה. היא לא מובלעת בתוכו, היא לא פרקטיקה סמויה, היא לא plausible deniability, מצב הכחשה סביר, לא, לא. מטרת המלחמה היא פשע המלחמה, וזה כמובן מתקשר לערעור או קריסת הסדר הבינלאומי. אני רק מסיים בזה. זה לא יכול להיות בלי ניוון מוסרי כל כך עמוק, עד כדי כך, דוגמה שאני חייב לציין אותה, שנשיא ארצות הברית מצהיר על השמדת ציוויליזציה שלמה, ויוצא כל התנגדות מתוך הבית האמריקאי, בטח בכל העולם, לא מספיק במדיה המערבית, בישראל דממה. אני עקבתי אחרי התקשורת המיינסטרים, אף אחד אפילו לא ראה לנכון לציין, שנשיא ארצות הברית וישראל מצטרף אליו מאיים בהשמדה מוחלטת של מדינה. זה ניוון מוסרי עמוק, זה דיסרגרד של החוק הבינלאומי, וזה הוצאה עצמית של ישראל ממשפחת העמים. אני אנסה להשלים מה שלא הספקתי בתוך התשובות לשאלות. מצוין. אמיר, תודה רבה על התמונה החדה והמייאשת, ואני רק אומר שאנשים ביקשו קישורים למאמרים שלך, ואיילת ועידו צירפו אותם כאן בצ'אט, אז אתן מוזמנות לראות אותם. גם שוב, גם את היום שעכשיו של כן, פורום כן, לחשיבה גם אזורית, מהפורום גם לחשיבה, שלי כן. ושל מרון, ובתוכם תראו גם הפניות למאמר של, למשל, של יגיל לוי על ביטחון קבע, ומאיפה הגיעה המחשבה הזאת. כן, אז יש לנו כבר שאלה ראשונה בצ'אט, השאלה של עידו, שמודה לך על דבריך, ואכן מסכים עם המחירים האיומים לאימוץ הפרדיגמה מבחינת הלגיטימציה המוסרית של מדינת ישראל, והוא רוצה לדעת לאן הפרדיגמה הזו מתקדמת לדעתך, ומה יקרה אם היא תיכשל במובן שהיא לא תוביל להכרעה. היא כנראה, וחברים קרובים וגם אלה שקראו את המאמר אמרו לי ולמרון שקצת מיהרנו לכתוב את המסקנות האלה, ואנחנו כתבנו אותם בזהירות, אבל מאז אני כל יום שולח למרון ואומר שכנראה דייקנו בלי כוונה, כי ככל יום שעובר, ואם אתם עוקבים אחרי הפרשנים והמומחים העולמיים, עם כל הכבוד לפרשנים בערוץ 12 ו-13 ו-14, הם מספרים תמונה שאומרת שישראל וארצות הברית נתקלים בקיר האיראני, בגלל המון סיבות שלא ניכנס אליהן עכשיו, וזה אומר שכנראה בסבירות גבוהה מאוד, חלק מהשיח בישראל יהיה שכוח ורק כוח, הוא מתחיל לבצבץ, תמיד באופן מבויש, אפולוגטי, אבל הוא מתחיל, אנחנו שמים לב לזה, זה זניח כמובן, זה עדיין לא ההיגיון השולט, אבל צריך להיות מוכנים לזה שבשלושת השנים הנוראות האלה, מתוך מלחמת ההשמד על עזה וכל המלחמה כמצב קבע ומתמיד, שפשוט אפשר לקחת את ישראל, את האזרחים הישראלים למלחמה כל חודשיים שלוש, וגם
כפי שתפסו את זה יפה מאוד בפרק האחרון של ארץ נהדרת, צריך להיות חסונים ולא להתלונן, כי החיים שלנו תותים, ורק יהיה טוב ורק יהיה טוב. זה חלק מבניית לאומיות ספרטיאנית שאומרת לאנשים לא להתלונן, לקבל את המצב כפי שהוא. אבל שני אלה, ניהול הסכסוך כבר אמרנו, הוא נסדק, נעלם, אף אחד אפילו לא עוסק בו, לא מציע לחזור אליו. בצומת הזאת הולכים להכרעה, אבל גם היא כנראה תיכנס, תפגוש בקיר, ויהיה יותר מקום לערער עליה. בגלל זה צריך להכין את עצמנו לכך שיש מוכנות בקרב קבוצות גדולות בתוך האזרחות הישראלית, בטח בתוך הרוב היהודי, שמוכנות לשמוע על האופציה השלישית שאף פעם לא נשקלה כאן. אני טוען בנחרצות שאף פעם לא נשקלה כאן, גם לא באוסלו. מישהו קורא את פרוטוקול של אוסלו, ואני ומירון כתבנו ניתוח על הפרוטוקול של זה, זה לא פיוס, זה לא שלום, אוקיי? זה לא היה שלום. אפשר לקרוא אותו, אפשר לקרוא את הניתוח שלנו, זה לא היה זה. האפשרות היחידה שלא נשקלה פה זה שותפות ושוויון מלא לכל באי המולדת הזאת. זאת האפשרות השערורייתית שלא נשקלה כאן, וזה אומר שינוי שלם של איך אנחנו תופסים את המקום הזה, ואם יהיה לנו יותר זמן, נדבר קצת על מיליטריזם כמסגור של המקום הזה. אז זה אומר שצריך להתכונן ולהיות מוכנים מבחינה אפיסטמית, קהילתית, תנועתית, מוסדית, ליום הזה. הוא קרב מאוד. זה מעודד, אבל יש לנו שאלה כאן בנוגע ליום שלפני ועד שההכרעה קורסת. מה הפרדיגמה הזאת אומרת לגבי היחס לאוכלוסייה הפלסטינית בגבולות 48? זה שאלה חשובה, שאלה שמטרידה ומפחידה המון פלסטינים באזרחות הישראלית. רק ביומיים האחרונים ראינו איך פרקליט ממחוז הדרום מוכה מכות איומות רק בתוך הבית שלו, ועוד אזרח נורא עכשיו לפני שעתיים ברמלה, זה המצב של המיעוט הפלסטיני בתוך האזרחות הישראלית, הוא אחד הגרועים היום על פני בעולם. המצב הפוליטי שלו, הכלכלי והחברתי, נעסוק בזה פעם אחרת. המצב הפוליטי שלו הוא מפחיד. יצא לי לקרוא רק לפני כמה ימים על רוסים באסטוניה ולטביה, אחרי הפלישה של רוסיה לאוקראינה, ומצבם הפוליטי טוב יותר. פה המצב הפוליטי מחריד. אני חושש שיש אלה שמכוונים לשינוי תפקידים. האפרטהייד בשטחים ייכנס לתוך הקו הירוק, ובשטחים יחליף אותו טיהור אתני, ויותר מזה. אנחנו רואים סימנים מאוד חזקים לזה. לצערי הקרקע פוריה לזה בשינויים בתוך מוסדות הביטחון או זרועות הביטחון בישראל, בטח בשיח. המצב מהבחינה הזאת מפחיד מאוד, ויש לצפות ולהכין את עצמנו לזה שהייצוג הפוליטי שלהם ייפסל, וזה תסריט שצריך להתכונן אליו. בגלל זה כאן מאבק משותף, ואנחנו רחוקים להיות במאבק משותף דו-לאומי. יש איים של אופטימיות ותקווה, אבל זה רחוק ממה שהיה צריך להיות, תחת איום קיומי ממשי לכל המיעוט הפלסטינים בתוך האזרחות הישראלית, ולחלקים גדולים מהרוב היהודי אגב. הם לא השכילו שני הצדדים להבין שפה צריך להשעות הרבה מהמחלוקות, כי כבר מדובר באיום ממשי, קיומי, פיזי, ויש המון תנאים שמצטלבים. גם השינויים שנמצאים בשב"כ, גם מי שנמצא בממשלה, גם בן גביר, גם התנתקות ישראל מאירופה, גם התערערות וסדיקת הסדר העולמי הליברלי. כל אלה הם תנאים הכי מפחידים לשינוי מצבם הסטטוטורי, החוקתי, הרשמי, הפורמלי של האזרחים הפלסטינים. בינתיים, שלא באופן חוקתי, האזרחות שלהם כמעט רוקנה כליל. תקשיבו לחברתנו ריהאם נסרה בשיחה מקומית בפודקאסט טוב, היא הצליחה לתפוס את הפחד הזה. אני מקווה מאוד שמי שישמע את זה גם יבין
העיסוק הזה ברשימה המשותפת, העיסוק הזה בשמאל הציוני ובשמאל היהודי, שאין עיסוק במקף ובשותפות תחת והבנה והטמעה והפנמה של איום פוליטי, איום קיומי אמיתי, עוד חלילה יעלה לנו מחיר גדול מאוד אם לא יתעשתו ויבינו באמת אבל את גודל האיום, וכדי שנדע שהם יבינו את גודל האיום, נבחן את זה לפי המעשים. לא מספיק להגיד שיש איום, שעדיין פועלים כאילו לא באמת דברים השתנו. אני אומר את זה במיוחד כביקורת נגד האליטה הפלסטינית באזרחות הישראלית, שעדיין לא הפנימה או לא פיתחה כלים להבין את ישראל בעידן של ההכרעה. השאלה האחרונה שלנו ממש לפני שנסיים נוגעת להיבט אחר של הסטגנציה או היעדר התגובה, היעדר העשייה או חולשת התגובה הבינלאומית, האירופאית ובדרום הגלובלי. והשאלה נוגעת באמת לאיך אתה חושב על ההקרסה הזו. כתב מי שכתב שעזה הייתה לא רק בית גברות ל-73,000 פלסטינים, כנראה הרבה יותר שמוצאים בשעות אלה גם מתחת להריסות. הרבה יותר אנשים שמתים כל יום בגלל שאין מערכת בריאות, כמעט 2,000 איש ביום מת בגלל שאין מערכת בריאות מתפקדת, בגלל המתקפה המכוונת של הצבא הישראלי נגד מערכות הבריאות האלה. עזה הייתה לבית הקברות של המשפט הבינלאומי. אני מאוד מקווה שזה לא נכון ושהמשפט הלאומי רק פועל באופן איטי מאוד. בינתיים התגובה של מה שנקרא החברה האזרחית הגלובלית הוא יעיל יותר. ישראל מבודדת ומצורעת ובאופן באמת חסר תקדים. אני חושב שמוקדם מדי להספיד את המשפט הבינלאומי, ואני חושב שמפחיד מדי להספיד את המשפט הבינלאומי, כי יש אנשים שמעוניינים שלא יהיה משפט בינלאומי כמשאב של לגיטימציה בינינו. הוא עוד יגיד את דברו, הוא חייב להגיד את דברו. אם לא, וזה חלק מה שכתבנו, ישראל תחת בהובלת בנימין נתניהו תורמת, היא המובילה הראשונה של ערעור, כרסום ומיטוט המשפט הבינלאומי. זה כמובן אירוניה היסטורית ועצב היסטורית שמדינה שקמה מתוך הסדר העולמי של מלחמת העולם השנייה, בגלל שהאנושות ראתה מה קורה שאין משפט בינלאומי, איזה רוע אנושי וכישלון פוליטי וחברתי ומוסרי יוצא מהמצב האנושי. אותה מדינה היום היא המובילה בכרסום המשפט הבינלאומי. במבחינה הזאת נורווגיה, שאמרה שצריך להאשים את ישראל בערעור הסדר העולמי, לא שקטה. אמיר, תודה רבה לך גם על הניתוח החריף ועל התמונה הקשה הזו, תמונת האימה שמעוררת ההכרעה, וגם באמת על התזכורת לצורך להתכונן להכרעת ההכרעה, ובאמת לצעוד בדרך שלישית ולהתחיל איזשהו... תרשי לי בחצי משפט. למרות כל החושך הזה, יש המון, באמת המון תארגנויות, קבוצות דו-לאומיות בתוך המולדת הזאת, משני צידי הקו הירוק, ושפועלות למען בשיתוף פעולה, שמבינות את זה ופועלות, וטוב שכולנו כמובן נלמד את הניתוחים האלה ונבין את המצב העולמי לא דרך ערוץ 12, אלא דרך אנשים שבאמת מסתכלים על המציאות נכוחה, אבל שנעגן את הגוף שלנו באותם איים של שפיות, שותפות ושוויון. יש מה לעשות ויש המון תקווה על אף החושך הגדול הזה. בהחלט, תודה רבה, תודה על התזכורת החשובה, ונסיים עם התקווה, ועד פגישתנו הבאה. שוב תודה רבה לך, תודה לכולכם שהצטרפתם אלינו, ולהתראות ביום חמישי. תודה רבה, אמיר.